היי, זוכרת אותי? נו, את יודעת שאני פה. עדיין לא איבדת את השפיות. פתאום את יודעת לצעוק די? משחקת אותה חזקה, אבל אני רואה אותך. ותכף כולם יראו את הלילות שאתרה בהם. במקרה שהוא יבוא, שיחזור. איך כל הגוף שלך כואב במקומות בהם הוא הניח את היד שלו עלייך. כאן, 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 כאן. די, תפסיקי לפקוט. אני שומרת עלייך. את אשמה. בעצם לא הם אשמים. אבל גם את קצת. נו מה, כמה אפשר ככה? תתקדמי, עברו שנים. מי יכול לשמוע על הסבל שלך עוד ועוד ועוד?